עושים? להביא לרפאל לב? חדש. רפאל אדרי בן השלוש מאושפז בבית החולים שניידר כבר 8 חודשים. הוא מחובר ללב מלאכותי ששמו ברלין, וממתין לתרומת לב. מה נעשה עם הברלין? מה נעשה איתה? נזרוק לה? פח. נזרוק לפח. ומה יגיע לנו? לב חדש. כל יום שחולף הוא חשוף לסכנות משמעותיות. הוריו דורשים להטיסו להשתלה בחול בדחיפות, אולם לטענתם בקופת חולים מאוחדת גוררים רגליים. קופת החולים מאוחדת, מה שהיא עושה זה הפקרה מוחלטת. הם מסכנים את החיים ואת הבריאות של רפאל במודעות שכל רגע שהוא לא טס לארצות הברית והוא נשאר, הסיכונים הולכים וגדלים. כל הכבוד. הלב המלאכותי ברלין לא מחליף לב, אלא הוא אמור להיות זמני עד להשתלה. ככל שההמתנה מתארכת, הסכנה לסיבוכים קשים גדלה. לצערי הרב אין לו תחנת מעבר למטה. וזה מה שחשוב להבין. כל וירוס, כל נגיף, כל השפעה הכי קטנה, זה השם ישמור, זה אסון. חוות הדעת של הרופאים בבית החולים שניידר מתאריך 6 בנובמבר קובעת במפורש. לאור גילו הצעיר, סוג הדם שלו O, המשקל הנמוך ומצאי הלבבות שמתאים לו, קיימת אפשרות סבירה שהמתנה ממושכת מגדילה את הסיכון ללקות בסיבוכים ובזיהומים. הסבירות לקבל לב מתאים בזמן קצר יותר בחול, גבוהה יותר, במרכזים גדולים כמו בארצות הברית, למשל בניו יורק, מאשר הסיכוי לקבל לב בארץ. במכתב הסיכום מהוועדה בקופת חולים מאוחדת נכתב: רפאל נמצא במקום הראשון ברשימת הממתינים להשתלה, ועל המשפחה להמתין עד סוף השנה, אז תתקיים הערכה מחודשת. כשנולד רפאל הוא היה ילד רגיל. בגיל 4 חודשים הבחינו הוריו שהוא בוכה בלי קול. בבדיקה הרפואית אמרו להורים הכל תקין. אולם הבעיה החריפה. בגיל 0.5 שנה הבחינו הרופאים שהוא נולד עם לב מוגדל. הוא עבר בהצלחה ניתוח לב פתוח. במשך שנה הלך לגן וניהל חיי שגרה. לפני 8 חודשים הובל במצב אנוש לבית החולים שניידר. הוא עבר 2 צנתורים, קרס על שולחן הניתוחים וחובר למכונת האקמו. משם המעבר להשתלת לב מלאכותי ברלין היה קצר מאוד. מאז 4 חודשים רפאל ממתין לתורם. זה שעון חול. אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה עוד כמה ימים. אמרו לנו, מאוחדת אמרה לנו עוד חודש, דחת את הוועדה לעוד חודש. בחודש הזה מישהו יבטיח לנו שהוא לא יקבל וירוס, שלא חלילה יהיה איזה משהו, אז זה מפחיד. ההורים של רפאל ממשיכים ללחוץ להטיסו בדחיפות בהתאם להמלצות הרופאים, אולם בקופת חולים מאוחדת מסרבים לנקוב במועד מדויק. כך כתב סמנכ"ל קופת החולים מאוחדת בהתכתבות עם האב. נדאג להטסה, נדאג לתאום, ובטוחני שתראו כהורים שמאוחדת מחויבת לבריאותו של רפאל. הוא אומר לי שהם אישרו את ההטסה, שהם מתחילים איזשהו שלב, אבל עוד פעם, אין כרגע איזושהי התחייבות ואיזושהי רצינות שאפשר לראות אותה לעין. הכל מהפה והשפה ולחוץ. בארצות הברית ההמתנה קצרה משמעותית, עם מערכת תורמים גדולה. בבתי חולים כמו בוסטון, פיטסבורג, פילדלפיה וסטנפורד, ילדים ימתינו שבועות עד חודשים בלבד. זה נורא והיום. אתה יודע שהכל בסופו של דבר זה כסף. איפה החיים של הילד שלי? בני משפחתו של רפאל מבקשים רק דבר אחד: תנו לנו לנצח. כל יום הוא קריטי וגורלי. רפאל הקטן, הילד עם הלב הגדול, ממשיך לחכות לבשורה. אנחנו רוצים לראות שתוך ימים, יומיים, 3, 5 ימים, הילד על המטוס בדרך לקבל לב חדש. כן, ממש מרוץ נגד הזמן, אורנית, ואת עם התגובות לכתבה. והשאלה, מגי, היא מתי זה יקרה ולא האם זה יקרה. אנחנו פנינו לקופת חולים מאוחדת לקבל תגובה, והם מוסרים לנו שהנהלת הקופה נמצאת בקשר שוטף עם רופא מכון הלב בשניידר, ואנחנו פועלים לאורך כל הדרך על פי המלצותיהם. במקביל, אנחנו נמצאים בקשר ישיר עם המשפחה, וכולנו פועלים יחד ובתיאום מלא למען בריאותו של רפאל. פנינו גם לבית החולים שניידר לקבלת תגובה, והם מוסרים לנו, הועבר מכתב מטעמנו למבטח, לבדוק התכנות ליציאה להשתלה בחול בשל זמינות איברים גבוהה יותר מבארץ. לרפאל אין זמן והוא צריך לטוס להשתלה דחוף.
אנחנו אוהבים אותך, חיים שלי, כולם מתפללים עליך, נוני. האהבה שלי קטנה. חיים שלי. חיים שלי יפים. שלום, נוני. הכל יהיה בסדר, נוני של אמא. חיים שלי, מפריע לך?